זה אולי נחשב לדרבי הקטן של תל אביב, אבל בסיבוב הקודם, במשחק בין בני יהודה למכבי תל אביב, היו יותר שערים משני הדרבים הגדולים ביחד. פלשבק, מתחילים. הוא התחיל את הקריירה באדום, עבר לכתום, אבל נהיה יותר מזוהה עם הצד הצהוב של תל אביב. אירן שטראובר, אהלן. אהלן, מעניינים. מה זה דרבי בצד הכתום, דרבי בצד האדום? מה ההבדלים? דרבי של מפות מכבי תל אביב זה דרבי שהוא יותר מלחמה ויוקרה. הדרבי הקטן זה יותר מלחמה על הכבוד של, אתה יודע, של כביכול התושבים היותר מיעוטי היכולת, מהשכונות. כשהיום היום שבאים ורוצים לנצח את אתה יודע, את האמפייר הגדול המפואר הזה שנקרא מכבי תל אביב, ותמיד היו משחקים חמים וטובים, אבל תמיד הייתה אהדה וחברות בין הקהלים. לא הייתה אף פעם שנאה בין הקהלים, כמו שלמשל יש, ולצערי הרב יש את השנאה בין הפועל למכבי, שעל זה אנחנו יכולים בכלל להרחיב בתוכנית אחרת לגמרי. מחזור מחזיר אותנו למשחק שהיה בעונת 94-95, אז היית שוער של בני יהודה, מגיעים למשחק ממקום ראשון, אתה מגיע למשחק השוער שספג הכי מעט שערים. תראה, זה מאוד מצחיק, כי המשחק הזה ספציפית הוא בעצם האבן דרך של בני יהודה באותה עונה. הגיע מכבי תל אביב ואמרנו בחדר הלבשה, אמרנו בוא נעבור את המשחק הזה, וכבר אף אחד לא יוכל לעצור אותנו העונה. עולה עכשיו את שוקנוב פנימה, ושוקנוב עובר טוב מאוד, מול שעבר, והכדור בפנים! קוראים אותך סופק שני שערים, ואתה לא מופתע, אתה לא מתנפל על ההגנה אפילו. אתה מדבר איתי על שערים, אתה ראית את האווירה שהייתה במשחק הזה? את הקהל שהיה באצטדיון הזה? זה פשוט היה מדהים, אנחנו כמעט שעתיים או שלוש לפני המשחק, המשחק הזה, המגרש היה מפוצץ בצהוב וכתום, אנשים על הגדרות. אתה יודע, תקרא לזה הכדורגל של פעם, אבל כן, זה הכדורגל של פעם, באי הידיעה. אני חושב שגם אני הייתי באלם באותו משחק, למה שקרה, כי כבר ראינו את עצמנו, ישר ירדנו במחצית ואמרנו, יאללה, עוד 45 דקות לשמור, ואנחנו עוברים מסוכה מאוד מאוד קשה, וכבר אף אחד לא יוכל לעצור אותנו. בדרך מגיע לשם. ירדנו למטה ו... ברגל שמאל. התהפך הכל. אני חושב שזה משחק שאם היינו מנצחים אותו, אני לא יודע אם בני יהודה לא הייתה מסיימת את אותה עונה עם תואר. מכבי תל אביב סיימה אותו עם תואר. אז אם מכבי תל אביב, אז זה מנחם טיפה. אז בשבע ורבע, בני יהודה מול מכבי תל אביב, זה יהיה בספורט 2 HD. ערן, מי אתה רוצה שינצח במשחק? מי שיהיה טוב. אני חושב שבני יהודה יכולה לנצח. המשחק הקודם שלה נגד באר שבע הוכיח שאם היא טיפה תעז יותר ותסתכל לשחקנים של מכבי תל אביב בעיניים, אז היא יכולה לעשות הרבה צרות לכל קבוצה בליגה וגם למכבי תל אביב. זה לא סוד שמכבי תל אביב קצת תקועה במחזורים האחרונים מבחינת הכדורגל שלה. התוספת של מדומיין היא תוספת מאוד מאוד משמעותית. ככל שהוא ייכנס יותר מהר לעניינים, יכול להוציא את מכבי תל אביב לדרך הרבה יותר טובה. התחמקת? ממה? מי רוצה? מי אתה רוצה שינצח? מכבי תל אביב. אז המחזור ה-25 ייפתח בשעה 5:15 בספורט 1 HD. מכבי חיפה תפגוש את מכבי נתניה. לירן, יכול להיות שזה המשחק עבור נתניה שיעצור להם את הסחף? לצערי הרב, כבר שום דבר לא יעצור את הסחף של מכבי נתניה. מנגד, היא מתמודדת מול קבוצה ש... אתה רואה שהיא תלויה המון בשני שחקנים, הקבוצה הזאת. שים את שני הברגים האלה ביחד, אז המכונה הזאת עובדת ועובדת יחסית יפה. תוסיף את השחקנים הצעירים שמקבלים במה שם. קשה לי מאוד לראות את מכבי נתניה מצליחה לשרוד את המשחק הזה בכלל בתוצאה נורמלית. טיול? תלוי במכבי חיפה, אבל הערכתי מכבי חיפה תנצח. בגדול? בגדול, כן. וברבע ל-8, ביתר ירושלים תפגוש את מכבי פתח תקווה, מה שם צפוי? אני חושב שבמשחק הזה הרבה תלוי בביתר ירושלים. היא מגיעה לשחק עם המון שמחת חיים, עם אש שהרבה זמן לא דלקה במנורה שלה. ודבר אחד אני אוהב קצת יותר, לראות את ההתעסקות של אוהדי ביתר ירושלים ביכולת של הקבוצה שלהם ופחות בדברים מסביב שלא קשורים לכדורגל. הצבע שהקהל הזה נותן לקבוצה, ככל שהוא יתמקד יותר בהצלחה של הקבוצה, הקבוצה הזאת תצליח יותר. לגבי מכבי פתח תקווה, אני חושב שמכבי פתח תקווה קבוצה טובה מאוד ומסוכנת מאוד, שהביטחון עזב אותה פשוט. אז מה יקרה שם? אני אפתיע אותך. תיקו ומעלה למכבי פתח תקווה. נראה.
אלה שלושה משחקי ליגת על שישודרו בשבת, אבל כמובן שזה לא הכל. הנה תזכורת לכל השידורים שלנו. ג'רן שטרובר, תודה רבה שהיית איתנו. חזרת איתנו גם אחורה בזמן. תודה, החזרת אותי. הוא תודה רבה גם לכם, לתגובות והצעות, צפייה בכל התוכניות, חפשו פלשבק בפייסבוק, תעשו לנו לייק. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא עם משחק חדש, עם כוכב חדש, עד אז שיהיה לכם סוף שבוע נעים.